שלום, נעים מאוד. אני יקיר, איך קוראים לך? טליה. היי טליה. אני מתחיל עכשיו פרויקט שבו אני מצלם אנשים, בתקווה שיגידו כמה מילי חוזקה ואופטימיות לשאר עם ישראל. את זורמת לכמה תמונות? כן, בשמחה. יאללה, טיל. וואי. תסתכלי טיפה ימינה, ועכשיו העיניים אליי. עיניים אליי. איזה יופי. רוצה לראות? וואי, איזה יפה זה. תעשי עם יד שמאל, תמונה מהממת. פה זה נטו ההזדמנות שלה, קצת לספר על עצמך ולהביא איזה מסר שאת רוצה לכל עם ישראל. קוראים לי טליה לוין, אני גרה בגוש עציון, אני לומדת בעוטף עזה, וכאילו זה ממש נגע בי הסיפור של 7/10, ואני חושבת שהשם עושה את זה בסוף כדי לחבר אותנו, ושיהיה אהבת חינם, שלא נדבר לשון הרע, שיתחזק יותר. עשיתי בייביסיטר על ילדים שאבא שלהם נרצח בסעד בעוטף עזה. וואו. וכאילו אני רואה איך זה קשה להם, ובסוף כאילו לדעתי זה נטו השם עושה את זה כדי לחבר אותנו. אמן, שרק נתחזק. נעים להכיר טליה, תודה רבה לך.